כשמסתכלים עליהם, כמעט אפשר לדמיין אותם עדיין במדים. הרי רק לא מזמן הם עוד היו שם. חלק מהם צעירים מאוד ונלחמו לפני 9 חודשים במבצע צוק איתן, חלק מהם קצת יותר מבוגרים, בוגרי מלחמת לבנון השנייה ומבצע עופרת יצוקה. עכשיו הם מתרגשים לקראת מסע משלהם להודו, ומשאירים מאחוריהם אפילו לקצת ימים אחרים. אני מתעורר אחרי יומיים, אחרי איזה ניתוחים שעברתי. נועם, אתה קטוע הרגל. יש מצב שהורידו את הרגל השנייה שלך גם? ראית משהו? אתה זוכר משהו מהפיצוץ? מה אתה זוכר? לא, עכשיו אין לי כוח. וזה התחילה מלחמה עצמית. דבר ראשון הגיע רופא עיניים, אבל הוא אמר לי חד וחלק, על ההתחלה. איבדת את עין שמאל, ניסינו להציל לך אותה. ואני זוכר שהבשורה זה כאילו מישהו מת. בסופו של דבר, אני לא יודע אם התמודדתי או לא. זה להתחיל מאפס, ממש. כמו תינוק קטן, דואגים להכל. קביים צריך לעטוף, הבנתי. בגלל שזה קצת יותר רגיש, ששולחים את זה דרך מעלית חריגים. אמרו נקודות ממש קשות. אם זה לימוד הליכה, אם זה לקבל את העצמאות לאט לאט. הלם קרב סוג של פציעה, כמו לאבד רגל. הייתי בבית עם 2 ילדים רקוב. בסופו של דבר, אם לא תטפל בעצמך, אף אחד לא יטפל בך. ברוכים הבאים לטיסה תל אביב לחופי. הערב הטיסה היא קצת יותר מיוחדת, כפי ששמתם לב, יש הרבה אנשים בינינו עם חולצות לבנות. אני מאחל לכולנו טיסה נעימה ובטוחה וחוויית טיול מאלפת לכל החבר'ה הצעירים עם הטישרט שכתוב עליהם טיול שחור. ברוכים הבאים להודו, עברתם פתיחת טיסה ועוד טיסה, ומפה אנחנו ממשיכים בתלאות הדרך שלנו של היום בנסיעה לרישיקש, משהו כמו 5.5-6 שעות. הכרתי חלק מהם במחלקות האשפוז והשיקום כשנאבקו להזיז יד או רגל, כשעברו ניתוחים, כשנלחמו בכל הכוח להחלים. באותם ימים הם לא העזו בכלל לחלום לצאת לטיול שחרור, כמו החברים שלהם שהשתחררו, ארזו תרמיל ונסעו לחפש את עצמם ברחבי העולם. גם בבית, לבולפר. והיום, בעזרת אגודת הידידים של ארגון נכי צה"ל, הם אולי יצליחו להשיב לעצמם קצת מהזמן האבוד, לצאת משגרת הטיפולים ולהגשים את החלום הזה. 20 פצועי צה"ל שמתמודדים יום-יום עם מה שהותירה בהם המלחמה. יש הרבה חברים שטסו, הודו, דרום אמריקה. אנשים ממשיכים את החיים שלהם, ואנחנו כזה תקועים. חוויה שכולם עושים אחרי צה"ל. אם אין לך אותה, זה חיסרון. מה שלום הרגל? יותר טוב. פחות נפיחות עכשיו. צריך לעבור ניתוח ברגל. יש איזו קטיעה טראומטית, אז סגרו את הרגל, ואז זה נשארה צלקת, כמו שפתיים כאלה שיוצאות החוצה. ואז כל צעד שאני נותן, זה משתפשף, כן. בשבועות הראשונים שהתחלתי לשים פרוטזה, קרה לי פעם אחת שנפרתי מהמיטה, כי שכחתי שאין לי רגל. אז אני קם, טק, נפרתי על הגדם. שירתי בנחל עוז, יום שישי בערב, פתאום קיבלנו כמה נפירות בתוך הבסיס, שם פצמ"רים. רצנו לכיוון המרחב מוגן, אני הייתי האחרון, ואז פיצוץ אדיר, ואז שקט. שקט כאילו של מוות. כל הגוף שלי בסטרס, ברעידות.
ואז אני מנסה להרים את הרגליים, מנסה להרים את הרגל ימין, מרים אותה והיא צונחת. אני צורח, מנסה שמישהו יבוא אליי. אני רואה, אני שוכב ככה, והטלפון שלי שם, מנסה להגיע אליו, אני לא מצליח להגיע אליו. לפחות התקשר למישהו. חשבתי להורים שלי, התקשר אליהם, להגיד להם שזהו, זה הרגעים האחרונים שלי. הוא מזכיר את הסרט... נער חיתות מבבה. כן, שהם היו קטנים, בדיוק, הוא נראה אותו דבר כמוהו. איזה חמודים. נראה לי באים אליך עכשיו. קם, בוא. אני חושב שזה משהו בלתי נתפס, ועד היום אני לא מבין. אני גם כן, אני לא מצליח... אפשר להבין את זה. מה זאת אומרת? לאבד איבר וכאילו... אני לא... לקבל את זה. לא מקבלים את זה? לא יודע, אני לא נראה לי התמודדתי עם זה אולי. חולמים לפעמים שיש רגל חזרה? חולם רק שיש לי את הרגליים, שאני רץ והכל. זהו, אני גם חושב שאני רץ. הייתי מוגדר אנוש. במסוק נחמו עליי וגם בבית חולים. אני הייתי לוחם בצחנים. הייתי לקראת הסוף שירות שלי והתחילה הלחימה ונכנסנו לתוך עזה, אזור פרטי ג'באליה שם, ובאמצע הדרך נפל פצמ"ר ליד הכוח. אני הרגשתי את זה בסוג של סלו מושן כזה. לאט לאט אני נופל לרצפה ולא יכול לזוז. כאילו, לא הייתי אומר שהחיים שלי התחילו לרוץ מול העיניים שלי, אבל הרגשתי שזה הסוף, ממש. מסתכל למעלה ולא יכול לזוז, ומבין שאין לי מה, כאילו, זהו. נגמר הסיפור. אחרי חודש התעוררתי בבית חולים. כל הגוף עסיסים. יד ימין בהתחלה לא פעלה מבעיה עצבית. רגל ימין עם דרופ פוט וחוסר תחושה ושבר והרבה דברים. כל הכבוד, נעמי. אני גאה בך מאוד. עסיסים פגעו בכל הגוף. וחלקם הגדול גם נשאר בתוך הגוף. אי אפשר בלי נעליים. אי אפשר. למה? זה הוליך סברת, נכון. ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवधात्री शोषदा नमस्ते जयतम देवी चामुंडे जय मुखारणी जय शक्ति देवी काला प्रसाद התקלתי במחבל, הוא זרק עליי רימון. פשוט ראיתי הבזק ממש לידי ובום. מרגיש שכל הגוף שנפצע, אמרתי, אין מה לבדוק בכלל. מה אני אבדוק? אני גם בקושי מרים ידיים, פשוט שכבתי על הגב, אני באפיסת כוחות ואני נלחם בעצמי להישאר. אני זוכר הכל, הכל. כשזה קורה לך בכזה בום, לא חשבתי עכשיו על אמא או אבא, על הבית. חשבתי על עצמי. אני אחיה, והתשובה שלי הייתה כן, חד משמעית. בכלל לא הייתי אמור לטוס לפה. היה לי חבר בנו גלם, שנפטר לפני שבוע וחצי, שהיה חולה, נלחם במחלת הסרטן. ישבתי שבעה ואמרתי, אין מצב, אני טס להודו עכשיו, חבר שלי נפטר, ויום הזיכרון היה, וזה יותר מדי, כאילו, אני חזק ואני מגיע לי להתאבל, כאילו, אני 9 חודשים אומר שהכל טוב והכל טוב, והנה, נותנים לי עוד כפה ואומרים לי, חכה קצת. אני עברתי מלחמה נגד חמאס
והוא נלחם נגד הגוף שלו. לא הבנתי כאילו מה הוא עובר, כי אני בתוך עצמי, אני על כיסא גלגלים, מה... הוא אשכרה טיפל בי, והוא דאג לי, ואחרי זה שזה יתהפך עם הזמן, אני דואג לו, אז זה כאילו... לא יודע, זה חלק בלתי נפרד מהפציעה שלי, וזה גם מהחיים שלי, כל הבן או כאילו. You touch over here his arm. So he's representing you all. You can touch him. Shanti Pritavi Shanti Rapa. נפצעתי ברסיסים בכל הגוף. לי 3 בכתף, ברגל, 1 בלשון. ראייה נפגעה, ובעיקר הפציעה זה הלם קרב כזה, פוסט-טראומה. זה התכלס, זה ההתמודדות העיקרית. אני ואתה עכשיו זהו, אתה יודע. היינו במחצבות של כפר גלעדי, ואז ישבתי שם בכניסה לבית עלמין, ממש בפתח, ממש בפתח. זה הכניסה לבית עלמין, אני ממש ישבתי ככה. נשענתי על החומה הזאת. ועד התחילה האזעקה. חלק קמו והסתתרו. אני אמרתי שאין סיכוי שתיפול עליי קטיושה. וזהו, הסתיימה האזעקה ונפל הטיל 2 מטר ממני. כל הקבוצה שישבה פה בעצם נהרגה. זהו, סך הכל נהרגו שם 12 חיילים. היה שקט, היה דממה, היה חושך. ואז אני רואה בתוך כל החושך, אני רואה להבות כאלה באות אליי. ואמרתי, בוא'נה, איזה קטע ככה מתים וזה. נכנסתי לבית עלמין, ושם פגשתי 3 חברים שלי. הם היו מתים, כבר לא היה מה לעשות איתם. לאט לאט, בלי שירגישו בכך, הם מתחילים לחוש אחרת. אולי כי הודו לא מותירה להם ברירה, היא תוקפת חזק בלי רחמים, בריחות אחרים, בצבעים עזים, בצלילים ובטעמים שונים כל כך. והיא רחוקה, רחוקה מכל מה שמוכר, מכל שגרה שלמדו להתרגל אליה. עם תרמילים על הגב אפשר להתבלבל ביניהם לבין בני גילם, הטיילים הישראלים, ששומעים על בואם לרישיקש ומתייצבים להכיר אותם. תחילה בטפטוף, אחר כך בשטף, באים להכיר תודה בלי מילים. הערב, אני חושבת שאנחנו מדינת ישראל במיטבה, עם ישראל במיטבו בזכותכם. תודה שבאתם. זה הזמן שלנו להגיד להם תודה. שאנחנו בפורום הזה שלנו, הרבה מכנים אותנו במקומות גיבורי על, גיבורים, כאילו, אתה יודע. אני לא רואה את עצמי בתור גיבור. אני בכלל לא גיבור. נפלתי לסיטואציה מסוימת, יוצא ממנה וזהו. לא עשיתי מעשה גבורה, לא קפצתי על רימון, לא... ירדתי למחבל בעיניים. אבל עוד פעם, אני מצטער שאני מתפרץ, אתה מבחינתי גיבור, נלחמת. אני ממש לא רואה את עצמי גיבור, וגם אני ממש מסתייג מהמילה הזאת. גם אני מסתייג. אני יודע שלא עשיתי משהו שמישהו אחר לא יכול לעשות, ווואלה, אני נפצעתי, וזה יכול להיות הפוך שמישהו אחר מהצוות שנפצע, או מישהו ממקום אחר נפצע, כאילו... עשיתי את זה כי המדינה הייתה צריכה לעשות את זה. כל אחד פה גיבור. כל אחד פה עבר משהו בחיים ששינה אותו. אם זה טוב ורע, אבל ההתמודדות איתה, זה הגבול. יאללה חבר'ה לרכבים. מה זה קופים, אח שלי? תראה את הקופים. מה זה, זה קופי מקוק? לא, זה לא מקוק. לא יודע, אבל זה שונה ממה שם. לא, אחי, יש להם פרצוף שחור. מרדכי יש לו פטיש לקופים. אין, זה פי 1000 על הספארי, מה הספארי? זה קטע, אשכרה.
אני ומרדכי חברים טובים מימי השיקום. משפזים אותו מספר ימים, ומהראשונים במחלקה, מה שנקרא. מה ספטה? תחשבי שאני הייתי בחפשש, בבית כבר, ואז קראו לי, כמו שיש כניסה קרקעית אני אישית, שנכנסנו פנימה, הבנו שזה לא משחק ילדים. אנחנו יוצאים מהנמר ואנחנו רואים אבני אש נופלות מהשמיים. השקט זה מעין מחבואים, רק שהפעם זה לא 1, 2, 3 מסופר. זה 1, 2, 3 ממט ראשון. ברור שיש פחד וזה, אבל אני אגיד לך באמת שעלי היה יותר רע. במדינת ישראל יש בחורים צעירים שכל פעם בתורם עושים את העבודה השחורה במדינה. אתה מסתכל ימינה-שמאלה, כולם בני גילך, כולם חברים הכי טובים, כולם אחים. אחים, באמת אחים. וזה מה שמחזיק, חבר. אצלי אף אחד לא ייפצע, אף אחד לא ימות פה, אין סיכוי. לא ככה. אתה מגיע עם הקביים, אני מחזירה לך את הפרוטזה, מביאה לך את הקביים. פעם איזה טירוף, אחי, מה קורה פה? Good afternoon. Basically, today we have a 4 rafts, 6 persons each boat. איזה דקות ומסיבה, אחי. אני רוצה לעשות גם, אבל מפחד על הרגל. אין מה לפחד יותר, אחי. מה שקרה היה. שבור יותר לא יהיה. ככה לי, נראה משטר הפלנכים. יש לך ברירה לבחור בין להתמסכן לבין לא. כמו שאתה נפצע ואתה אומר, הנה, אני באסה, אני לא רואה טוב, אני לא שומע טוב, אני נגזר עליי דין, אני אכלתי אותה. לא נכון. אני מתור אינטרס לוקח את הפציעה שלי בקטע הכי סבבה בעולם. כאילו, אני בפציעה שלי, באמת, הדבר שהכי שימח אותי, זה נשמע מצחיק, אבל שניגבתי לעצמי, אני הרגשתי וואו, כאילו, שצריכתי קומבינה, שהורידו לי איזה משהו ביד. נגיד אצלי, שאיבדתי את העין, אז הבנתי שזה לא חוזר יותר. בראש שלי הולך עם רתיעה כל החיים, חולה על נופים וחולה על טבע, ואמרתי, אני לא רואה טוב, מה יותר מלראות? אבל אני יכולתי לנגב את התחת הזה, פחות... זה שאני נפצעתי, אני מבסוט שזה אני ולא מישהו אחר. היינו מוכנים למות בשביל המדינה. אז אם יצאנו בחיים, זה פרס. מה שלומכם? איך היה? אנחנו 3 ימים בהודו, מה קורה? איפה אתם? כן טוב, לא טוב? פה מה שאיבדתי באמת מהר מאוד זה תחושת הזמן. וממש ממש נעים לי עם זה ונוח. אני כאילו יותר אוהב את השיחות הקטנות האלה שהולכים ביחד ברחוב, או שכאילו כזה פשוט ביחד. חסר לך הצוות שלך? כן. בזמן הזה אתה מרגיש פה עם האנשים איזו קרבה מיוחדת? כן, מתחיל חיבור, ויצא לי להכיר הרבה חבר'ה שלא הכרתי, או שהכרתי כזה רק בפנים, וכאילו, אני ממש שמח שזה יוצא, כאילו, שזה לא עוד משהו שאני סופג מאוד. אני הפסדתי את התקופה האחרונה, חצי שנה האחרונה עם הצוות שלי, וגם אני מאוד אהבתי אותם, כאילו, ממש חברים מאוד טובים שלי. הרגשתי איזשהו פספוס, כאילו, של התקופה הזאת, אבל בסדר, מה לעשות. אנחנו גם עברנו כאילו משהו לא פשוט, איבדנו 4 חברים מהצוות, כולל מפקץ. אני לא אשקר, אני היה לי תקופה שאחרי שהשתחררתי מהשיקום בתל השומר, הייתי עונה לטלפונים, לא מדבר עם אנשים, לבד בבית, לא לבד בקטע של דיכאון, אבל לא היה לי כוח עכשיו, כאילו, לא זה. יש כאלה שמקבלים את זה ככה, ויש כאלה שיותר מתכנסים בתוך עצמם, אני לא יודע בדיוק כל אחד. הלם קרב מתבטא בחוסר שינה,
סיוטים, פלשבקים, מצב עירות כזה מוגזם, לחצים בחזה, התקפי חרדה. זהו, זה ליצור קשר עם אנשים, אני חושב שזה להיוולד מחדש, זה ללמוד ממש, לרכוש אופי חדש, צריך להתמודד איתו גם. כבר כמה ימים בהודו ועכשיו בדרך לטרק מול הנופים האינסופיים, זה הזמן להתייצב מול האתגר של הגוף. כבר אין דרך לסגת. כמה מהם עוד לא התפייסו עם גופם הפצוע, אף אחד מהם עוד לא העמיד אותו למבחן. אלה לא הפסגות שמפחידות אותם, אלא כל אבן שבדרך. כל צעד מדוד, כל נשימה בגובה 3,000 מטרים. אתה פה? כן. חבר'ה, אנחנו יוצאים עכשיו לטרק. אנחנו עולים בעצם, מתחילים פה, בשביל הזה עולים למעלה. הולכים חופשי, בסדר? השביל הוא מאוד ברור, אבל צריך לשים לב שכל הזמן, בכל מצב, אתם רואים את הקבוצה. בלחץ, אתה יודע? אני רואה? מה קרה? כן, לא יודע כמה אני אצטרך ללכת. מה אתה חושש כאילו? מהברך, מהגב, אבל... יהיה בסדר, נעבור גם את זה. גמרנו שלב ראשון בתהליך, יש גיבוש בקבוצה, התחלנו להכיר את הודו, עכשיו אנחנו עוברים לשלב השני. שלב השני הוא שלב עמוק יותר של התמודדות עם אתגרים גופניים, של איך הייתי ואיך אני עכשיו ואיך אני אהיה, של עמידה אל מול היקום העצום והאני הקטן, וגם את השלב הזה נעשה ונעבור לשלב הבא. Today no problem. Down in there can be a little bit. Down in will buy them. But they are smart boys. They can manage themselves. Yeah, I know. 1, 2, 3. Good? Yeah. very תעייף. כן, היא בגובה של הסוס, זה לא תקין. מי שלא צריך סוסים שתראה. היה שמה. מתחיל לטרק. אני רואה את כל החבר'ה מאחורה, הולכים וקשה להם. ואני אומר לחברים שלי שהם סוסים. וואלה, תראו, לא נעים. אנחנו הסוס והם דופקים פה עמייה של החיים. חודשיים לא הייתי מאמין בחיים שאני עושה את זה, אמרתי לעצמי, אני מקסימום עולה את המדרגות בבית שלי ופה זה נגמר. קשה, אבל בסדר. הברכיים מתפוצצות לי.
סוחב אותי גם. באנו לוותר או באנו להוכיח שאנחנו מסוגלים? אוקיי. איזה מרכבה? מוטי, עכשיו אם אתה נופל אתה מחליק, אחי. נעשה, יש לך שם סצנה בחור, בסוף. גם עכשיו אתה מצחיק אותי, תגיד לי. הכנסת גבר, הקללות. כשעשינו את העצירה הראשונה בסוף העלייה, אנחנו חיכינו לחבר'ה הרבה, וגם תוך כדי אנחנו מבינים שזו עלייה ממש קשה. וזה היה מבאס, כי לראות אותם, את החבר'ה שלנו הולכים את זה, ואנחנו יודעים שזה קשה, כי הסוס אפילו מתקשה. זה מאוד מבאס, ולחכות ולראות אותם כולם עולים גמורים, ורק ציפיתי לרגע שיהיה הזדמנות להתחיל ללכת גם אנחנו. וואלה, זה חוויה שאין כל יום. היה באמת ממש כיף. עלית הכל, נכון? ברגל? כן. קשה? קשה, אבל טוב. לא יודע איפה אני, לא יודע מה שעה, לא יודע איזה יום, לא יודע כלום. כיף. לא צריך לדעת, כיף. מתגעגע? אתה מתגעגע כבר? כן, מתגעגע, כן. אמרתי לה את זה אתמול. מה? אמרתי לה. תגעגע לנו. היא יודעת. וואלה, זה בלונים, תביא בלונים. מה זה? מה זה תקצת? איך הייתה לכם העלייה? שטויות, מה זה? קטן עלינו. אני עושה את זה פעם ביומיים בערך אצלנו בארץ. איך, טיול משפחות של אתגרים אני נשבר. עלייה, הרגתם אותי, הרגתם. זה כיף להתנתק? כן. כשאתה יודע שיש לך לאן לחזור, אז כן. לא התאמצתי יותר מדי עדיין. את העלייה עשית על סוס? כן. לא יודע, כל הערים הגבוהים האלה עושים איזה משהו. מה? זה ממש עוצמתי. מאוד מרגיע. אנשים פה גברים אחד אחד. באמת. יש פה הרבה רגש, הרבה אהבה אחד נותנים בשני. יש פה את החבר'ה החדשים. כן, לכם ועיניכם, אתם יותר בוגרים. אתם יודעים מה מצפה להם קצת, לא? כן, אבל אנחנו לא מגלים. יש... כל אחד, דבר ראשון, הוא יקח את זה למקום אחר. אם אין אני לי, מי לי? זה מה שהיית אומר להם? זה הדבר היחיד שהייתי אומר להם. למה, אבל? ככה, כי אם אתה לא רוצה לעזור לעצמך, אף אחד לא יעזור לך. זה גם נכון. אז קודם כל תתאפסו על עצמם. עוטפים אותם היום מסביב יותר מדי, כאילו. מתישהו זה לך וידח. זה ייגמר גם. זה ייגמר. ואז, לא יקרה לזה סוג של קפה, אבל זה בונד כזה שבן אדם חוטף. כן, אתה קולט שאתה לבד עם זה?
אז מתנפצת הבועה. נועם, לדעתי, הוא ביתרון עליי קצת. למה? כי רואים את הפציעה שלו. היא פציעה שונה, אחי. נכון. צריכה להיות פציעה שרואים אותה. אני צריך לשכנע אנשים שאני פצוע. התחלתי לסוס, ואז ירדתי בחניק של הקרח, החניק המסוכן הזה. אחי, להרגיש את האימא של הקורא שלנו, מה? קרין. כן, אבל נעים. מים קרין? אז באמת התחיל בשבילי הטרק. תאר ככה. לוקח זמן לקבל את הגוף מחדש. מתביישים בזה. היו רגעים בהתחלה שיש את הבדידות הזאת. בהתחלה יש את המבטים של האנשים. וניסיתי להסתיר תמיד את הפציעה, וניסיתי להראות לעצמי ולכולם שאני לא פצוע, ואין לי מגבלה, ואין לי שום דבר, שלא ידעו עליי שאני פצוע בכלל. ואז אין לי רגע שכבר, כאילו, בוא'נה, הייתי רק עם מכנס ארוך. שכחתי מה הייתי לפני, לאט, מההתחלה התחלתי, ואם זה הלכתי מכנס קצר. זו תקופה שלוקח זמן, ולהגיד, הנה, זה אני, זה מה שאני, וזהו. מה קורה, חבר'ה? אין סוס? לא יודע, לא רוצה? אתה לא רוצה, נראה לי. לא רוצה, נראה לי. התחלנו ללכת, ראינו שזה לא כזה נורא, כאילו היינו צריכים עזרה בחלקים מסוימים. זה שקט כזה לבד, ואני מרגיש כאילו משקיע מלא אנרגיה ומזיע, וזה כיף. על הסוס זה לא כיף, אני לא נהנה. אבל ללכת את זה ולהרגיש את האדמה ולעשות את זה, זה כיף. לא עשיתי דברים כאלה. אז עכשיו זה מראה לי שאני מסוכר קצת. גם הפתיע אותי קצת, כן. כן. כן, תגידו להם איך הכל. רגע, אולי סוס אחד תשאיר. שתיים תשאיר. איפה זה כואב? תשאיר, אני אעשה אותה? כאילו את זה? אבל לא תוכל לשים את זה על זה. כן, לא אני יכול לתפוס את זה. זה גם נראה טוב להם, תתחילים את זה בשרתים. כן, לא, זה בעיה, זה יוצא. אתה לא רוצה למתוח טיפה? כן. רגע, יש לך מקל? כן, כן. איזה לא נראיתי סורק. חכה. לא, תשחרר. בואו עושים על ה... בדרך לפסגה הם לומדים שלא להסתכל לאחור, כי אין דרך חזרה ואין דרך קיצור. קדימה היא האפשרות היחידה. אין מקום גם לבדידות, כי חייבים להסכים לקבל עזרה. כתף אחת של חבר מספיקה כדי לעודד ולהמשיך. מי יכול להביא את התיק? נביא. אנחנו ניקח, שים יד פה, שים יד על ה...
עוד שאין עליי, תקשיב. כשהייתי כבר במחלקת טראומה, באו אליי קצינים מהצבא והסבירו לי מה קרה, והיינו בטוחים שזה התקלות עם RPG וזה. בדיעבד נודע לנו שזה פצמ"ר של כוחותינו, זה הדוץ. זה מלחמה, אין פה להאשים אף אחד, ואותו דבר יכול לקרות הכוח שלנו היה יורה על כוח אחר. זה מלחמה, אין מה לעשות. מי שהיה שם יבין את זה שדוץ זה דוץ. זה היה אין מה להאשים אף אחד וקורים דברים. ושוב, בלי לשים לב, הם מתחילים להכתיב לגוף את הרצון שלהם ולא להפך. זו שפה חדשה והיא מדבקת, כי הצלחה של האחד מדרבנת את האחר, והתחרות בין גולני לצנחנים מתברר אף פעם לא נגמרת. ואם יש רגע אחד שבו אפשר היה לחוש בניצחון אחד קטן וראשון, כשעוד לא ידענו מה עתיד לקרות, זה היה הרגע הזה, כשתכף יופיע המאהל באופק בסופו של היום, משמעות שזה הסוף. והם יגיעו אליו בעצמם, ברגל. היום נעשה משהו בלתי נשכח, שישיר זיכרון של שמחה מבורך. היום יש לך יד ללטף את ראשך, היום אגרום לך סוף סוף לחייך. היום הרבה זמן לא דיברנו שנינו על כל מה שעובר מעלינו. היום בערך על אותו תוואי גובה, מדי פעם עלייה, ירידה, עלייה, ירידה, אבל צריכים לזכור שאנחנו לא בחוף הים בתל אביב, אוקיי? אנחנו בערים, בהימאליה, אז מישור זה דבר יחסי. טוב, אתה טוב, מוטי. אוקיי, להוא מאחוריו. ג'וני! ג'וני! אני אתקדם, זמרי. אוי! השם ירחם, השם יהיה, תאמין לי, לפגרים לגמרי. אחי, מפגרים לגמרי. נתה לדעתי לנגלו. תמשיך על הצל? איי. יואו, מה זה זה? תגידו, יש ביטוח? אני לא מבין. טוב, יאללה, בואו נלך לרקוד ב-200 מטר. זה מה טוב 200. מי אמר שזה הסוף גם? יש פה שיפוע חזק? מה יש פה? שיפוע של שיפוע חזק? זה מתמתן, טיק טק. זה הכי חד שיש. אתה יציב בשאלה? כן. כן? אני גם יציב. כן. יש רעין גם עליו. כן, עליו כן.
אחרי שהסתכלתי ברן, הרמתי את הראש, קלטתי אותו, ופתאום נחנקתי דמעות, לא יכולתי. שפה נהיה יותר קשה ויותר קשה, אין כזה. אתה איזה כוחות, נפש הוא צריך לעשות את זה כאילו. אין, אבל הם עושים את זה. והם מבסוטים. הרגשתי הברך, לא יכולתי לזוז. ואני ממשיך כאילו, התמונה רצה לי כאילו, אני אומר, בוא'נה, הוא חיזק אותי כל הדרך הזאת. קשה לעשות כאילו. זה הפרופורציות שהם מקבלים. ואני מסתכלת עליך ואני אומרת, וואי, מה אני בוכה? תראו מה הם עושים. ראיתי שהרמת אבן. כן. למה? בוא נגיד שאני סוגר מעגל עם הנפש. אני יודע שאני מת מיום הפציעה. מה הייתי? בן 19? מה ידעתי? כל שידעתי להחזיק נשק. אוטובוס לא מוגן, לא כלום. התיישבנו, צחוקים וזה, נוסעים. זה 20 דקות נראה לי, חצי שעה. פתאום צרורות כאילו. אתה לא יודע מאיפה זה בא. 15 שנה לא להרגיש שאתה יודע שכאילו אתה חי מת. אתה מפחד מזה או מתרגש? לא, מתרגש אחי, סוף סוף אני יכול להגיד. סוף סוף הגוף שלי שלם. סוף סוף אני יודע שהנשמה ביחד. 15 שנה לא הרגשתי שום נפש. הסתכלתי ברן, זה משהו, לא יודע, זה דחף מהגב, כאילו, תמשיך גיטר. אל תעמוד, אל תן לכאב, כאילו, להשפיע עליך, תמשיך. הרגשתי מין... הייתי רגיש באמש. היה לי פעם הראשונה, אני מאז הפציעה שאני מתחבר לאנשים חדשים, ואני בכלל מכיר אנשים. כל מי שקרוב אליי, אני הרחקתי, אז אנשים חדשים בכלל לא הייתי נותן להם מקום. פרצופים חדשים. קטע חזק. שלי זה לידה. זה לא נפצים. שרל, אתה עולה, נכון? דרסטית. אם אני אעשה את זה לאט? אני אתחיל. בחרתי את הטרק הזה כי ידעתי שהוא יהיה קשה.
קשה לכל בן אדם, קשה גם לבן אדם שבלי מוגבלות בהליכה, אבל מה שהם לא יודעים, ואני כן ידעתי, זה שבסוף הם פשוט ירגישו שהם עשו משהו שהם בכלל לא דמיינו שהם יכולים לעשות. זה העוצמה של הדבר הזה. של בנו. הולך איתך כל הזמן, אה? כן, לקחתי אותו להימאליה. זה גם התיק שלו. אתה מבין? סידרתי לו קומבינה שיהנה. תהיה לו סבבה. אתה מרגיש אותו? הוא עולה לך פה? לא יודע אם אני מרגיש אותו כמו שאני רוצה להרגיש אותו. לא יודע אם אני באמת מרגיש את זה, אבל... לא יודע, אם אני הייתי נפטר ביום מן הימים, אני מאמין שהייתי מגיע למקום כזה, לא? פה שווה לחפש. חיים בככה יכולים להפסיק. בלי שום קשר אם אתה נכנס למלחמה או לא. אני קיבלתי כאפה שאמרו לי, תחיה את החיים אחרת. בעצם זה שאתה יכול לעשות המון דברים וליהנות מהם, מה שאנשים לא יכולים ליהנות. זה מתנה גדולה. אני רק חושבת לקחתי כדור של ויתורית היום. חייב. לא, זהו, אמרתי, נעלה קצת על הסוס, שלא ייגרם נזק. לא יודע, אם אתה... סתם, נועם בא אליי כשהייתי בטראומה, מחלקת טראומה, והוא ביקר אותי שהוא עד כיסא גלגלים, והחיוך שלו, אין דברים כאלה, כאילו... אני ורן נפצענו באותה תקופה, הדבר הכי יפה שעשינו לראות את זה, רן, הכוח, החוזק, האופטימיות שיש בו. הגעתי לשיקום, הוא כבר התחיל את התהליך גם, ומשכנו אותו ביחד, ואני רואה אותו מההתחלה ולאן שהוא מגיע, זה מדהים. לא הייתי עושה את זה אם הוא לא היה פה איתי, כי הוא נותן הרבה כוחות, ומה שהוא עושה, אין דברים כאלה. היה כעס בהתחלה, כן. עצבים, טיימינג. לא הייתי צריך לסגור שבת. הייתי במקום לא נכון ובזמן לא נכון. אבל היום אני מקבל את זה באהבה. מתחבר לדברים הקטנים, מעריך אותם. Big man, I just wanna fight with everyone else. Your masquerade, I don't wanna be a part of your parade. חישר אותי וגרם לי להבין שאם בן אדם רוצה לעשות משהו, אין משהו שיעצור אותו. גטאון! מוטי! זהו! עוד לא, עוד 5 מטר. נגמר, היה קשה, אבל מספק. היה אחלה. יאללה, לך לחבר'ה. אני הולך לשתות קורנה. אני שותה אותו מפורטר ישראלי, חבר, אח. את לא רואה כל שערות לבנות כבר, אני מבוגר רצח. חשבתי שתעשה את זה? עם רגל שבורה, לא. אני גם לא חשבתי שהוא יסיים עד הסוף, אבל הוא הפתיע אותי כולנו. היה שווה. ואף פעם לא ידעתי ממש את הקושי של הברך. והיה לי את כל האתגרים האלה. ויתרתי מספיק, הפסדתי מספיק, עשיתי המון שטויות. אני פה כדי להוכיח לעצמי שאין דבר יותר טוב מדרך קשה, בריאה ואמיתית.
אז הדממה? בחור רגיש. מאוד. אני לא יכול לראות אותם פה ככה. ברור לי שהמון אנשים לא יצאו כאילו מהכפרים שלהם. לא משהו שאני יכול לתקן או לעשות. אבל כן, אין ספק, זה מכניס לפרופורציות. פה למשל מצאתי איזה שתיל של גרניום, וזה הזכיר את הבית. מתגעגע? ילדים? כן. אין ספק שרוב מה שהגעתי אליו בחיים זה הרבה בזכות אשתי. פה יצא לי לחשוב ולהבין שביום יום לא אומרת תודה. זה לא פשוט, היא אומרת. הילדים עוברים תקופות לא פשוטות. זה משהו שאני הולך לסדר, אני הולך לתקן אותו. יש לך פרוטזה, כנס בהם, סביב רגל! אם מישהו למעלה שם רצה להסביר לי ולמד אותי כמה דברים, אני יכול להגיד לך שזה הכל רשום במחברת, ואני אפתח את הדפים האלה כל פעם שאני אצטרך ואני אקרא ואני אזכיר לעצמי דברים שלא הבנתי לפני. מה כתוב במחברת? מחברת פה. אי אפשר לבוא להגיד, אני שמח שנפצעתי, כי זה טיפשי להגיד. וכן, אני שמח שאני פה עכשיו. מה שיפה בפציעה, שרואים את החיים אחרת. אם זה מרדף אחרי עבודה, או לא יודע מה, כל אחד בתחרות לפני הפציעה, ואני אשיג את זה, יש לי זה, אין לנו את הדברים האלה אתה בשבוע פציעה כמו שלי או כמו של נועם. אז השאיפה היא להיות פשוט מאושר ולהיות שמח ולהיות שלב ושקט נפשי. ולא יותר מזה. כל שאר הדברים זה שטויות. לא רוצה להרגיש מיוחד, אני רוצה להרגיש באדם כמו כל אדם אחר. לא רוצה שיסתכלו עליי וירחמו. זה לא זה. מה אתה רוצה שיראו? נועם. יותר חזק. יותר בוגר. יותר חי. יחלוף עוד זמן מה עד שהכל יחלחל, עד שאפשר יהיה להקל באמת איך הודו שינתה אותם ומה היא הצליחה לרפא. איך הפסגות, השלבות והערמומיות של הרי ההימלאיה ההודים הצליחו להעמיד אותם בכל יום במבחן קשוח, והכריחו אותם לעבור אותו. והדרך מתפתלת, ארוכה ואין לסוף. הודו גם לימדה אותם שכבר אין טעם להימנע, והזכירה להם שלא יפסיקו לנסות. ואולי זה מה שנותר להם משם, וגם לי. הרגע הפרטי הזה על ההר האדיר והשותק, שבו כל אחד התייצב רק מול עצמו, וניצח. אל תביט לאחור, לא הכל שחור. הדלת מסתובבת,
ואתה הביתה שוב תחזור. אל תתנצל, תשפיל מבט, כי אתה יורד למטה כדי לחזור. רק אהבה זו אהבה, בואי אהבה. היום לאחר המסע בהודו, אחרי שחוויתי והרגשתי דברים שונים ולא פשוטים, אני מרגיש בנקודה זו בה אני מסיים חלק אחד מסע החיים האישי וממשיך לחלק נוסף, והפעם לא לבד, אלא עם האישה שבזכותה אני עומד חזק ואיתן, והכי חשוב, שלם עם עצמי כשאני איתה. בזכות יעלי שנותנת לי את הכוחות להגשים חלומות והולכת איתי בכל מצב, והכי חשוב בשבילי, האישה שמבינה אותי ומכילה אותי, עם כל הסריטות והחגיתות שיש לי. יעלי את האישה שאני בוחר לו ולהקים איתה בית במשפחה בישראל. ולא מתרגל, עומד מאחורי הצל, רוצה לצחוק אך מתנצל, והדרך מתפתלת, ארוכה ואין לה סוף, שחיין בנערות של זעם, שוחה לנצח אל החוף.